ואבא לילדה בת 2, ולא עוד ילדה בת 2 כמו שנאמר. אני מפקד טנק בפלוגת שריון במילואים ומש"ק הדרכה. מש"ק הדרכה אחראי על המקצועיות ועל הכוח אדם בפלוגה. שירתתי, כמו שאמר, במילואים. אני ב3 סבבי לחימה בעזה, ולאחרונה הוקפצנו לסבב רביעי. אני עכשיו בבית, אבל החבר'ה נמצאים בתוך עזה. מאז תחילת הלחימה, ובפרט מהסבב השני, הנושא שהכי מדהים אותי הוא גילויי מנהיגות, או ליתר דיוק, הפער העצום שנפער בימינו בין גילויי מנהיגות אמיתיים לבין חוסר גילוי מנהיגות מוחלט. קצת אחרי הסבב השני הלכתי לקבוצות שיח של מילואימניקים, כל אחד מספר שמה הוא עבר ואת החוויות שלו. כל העדויות שקראתי ושמעתי שהייתי בנחל עוז, פגה, רעים, סחף, כל המוצבים שהשתתפו בלחימה בשביעי לעשירי, הביא אותי למסקנה שבמלחמה הזאת גילויי המנהיגות הגיעו בעיקר מלמטה, מהחיילים הפשוטים, מהמפקדים הזוטרים ומהאזרחים. מנהיגות היא מפקד זוטר שעובר בין העמדות תחת אש, מקשר בין חייליו. היא חייל שסוחב 2 חיילים פצועים על הגב. היא אזרחים מכל קצוות החברה שמניחים בצד משפחה ויוצאים להילחם על המדינה שהם אוהבים. עבור אזרחים שאינם מכירים. אלפי אנשים גילויי מנהיגות גדולים קטנים בגזרתם רצו קדימה מבלי לחכות לפקודה, מבלי לחכות למנהיגים שלהם בתפקידם מלמעלה. פעלו מתוך אחריות והקרבה. מנהיגות שבליבה אחריות, דוגמה אישית ואהבת ישראל גדולה. מתוך מנהיגותם שלהם עולה זעקה כלפי אחינו החרדים החייבים בגיוס. לא המנהיגים אלא אתם, הציבור הרחב. בשעה שאנו צועקים אליכם לעזרה. היכן גילויי המנהיגות שלכם? היכן גילויי האחריות לאומה, לעם, לאדמה שאתם דורכים עליה? היכן האנשים שיגידו עד כאן הבדלנות? אחיכם מכל קצוות החברה לא חיכו ועדיין לא מחכים להוראת המנהיגים. הם קמים ומשרתים. האחריות היא עליכם ולא רק על מנהיגיכם. אני אציין שבנוסף לדרישות שלנו כארגונים לסנקציות כלכליות אישיות ומשמעותיות, אנחנו גם רוצים שתהיה מסגרת אמיתית לחרדים לשרת בצבא. זה דבר טבעי. אז כל העניין שחרדים פוחדים שהאורח החיים שלהם ייפגע לא רלוונטי. ואני יכול להגיד, גם במצב הנתון, בחולת בית הכנסת אצלנו במוצב, הרב הגדודי שנותן שיעורים, לימוד התורה שמתבצע בזמן הפנוי אצלי ממש בטנק, התפילין שהנחתי בטנק והיו משופצרים אצלי בטנק, החגים שעשינו בצבא, בין אם הצלחנו לשמור ובין אם לא, הם יוכיחו שאפשר בהחלט להיות בן תורה ולשרת בצבא. אני רוצה לעלות קצת יותר למטה למנהיגי הציבור. הייתי כמה פעמים בוועדת חוץ וביטחון, דיברתי עם חברי הכנסת קצת. אני אומר לכם בצער שרבים בקואליציה לא ממש באירוע. ח"כים בוועדה ואפילו שרים לא מכירים את החוק שהם בעצמם הביאו. רק עכשיו מתחילים בוועדה לגבש את סעיפי החוק. מעבר לכך, שר הביטחון אפילו לא הניח חוק, יש לו רק דף של עקרונות שהעיתונאי שי כהן חשף לפני כמה חודשים. על הצעת החוק הוחל דין רציפות מ-2022 מימי הממשלה הקודמת, וכל תפיסת הביטחון השתנתה מאז, אבל רצים קדימה רק כדי להקל על הלחץ של המפלגות החרדיות, אפילו לא כדי לפתור את מצוקת כוח האדם. אני חבר בקבוצה של הפעילים שיושבים ומדברים עם אנשים בכנסת. אתם לא מבינים מה שאומרים שם. אמירות כמו אתם שונאים חרדים, אתם רק רוצים להפיל את הממשלה, אתם אידיוטים של השמאל, מה לא? הגדיל להסביר חבר כנסת אחד דתי מהליכוד שהדרך הכי טובה לעזור היא פשוט להתפקד לליכוד. ונכנס חבר כנסת אחר והסכים איתו ונתן לנו הרצאה. ורק תנחשו למי הוא המליץ להצביע בפריימריז. נחשו. מתי לאחרונה שמעתם אמירה נחרצת, ברורה, שמגובה בפעולה של ראש הממשלה? הוא יושב על הגדר, ולא סתם.
הוא מעדיף מסיבות הנאים על שלל נושאים אחרים, לא עלינו משרתי המילואים ומשפחותיהם. ואני יכול לתת עוד דוגמאות, אבל היריעה היא קצרה. צר לי לומר, חברי הכנסת שלנו הם ברובם חסרי כל כושר מנהיגותי. ההסברים שלהם למצב היו מביישים חייל פשוט אפסנאי, ואני מצטער מהחייל הפשוט אפסנאי, כי הוא גם עושה עבודת קודש להביא עכשיו אספקה לחזית. אני עד כמה הם לא ישנים בלילה. מצער במיוחד לראות שגם חלקים בסדרה הרבנית של הציבור שלנו מאמצים אמירות אלו. רבנים מכובדים, מלאי זכויות ומלאי תורה, גדולי תורה, שמעמידים תלמידים, הרבה תלמידים שנלחמים איתנו, שקשה להם כמונו, מאמצים אמירות פשטניות או חזים בשתיקתם. אני לא אצליח להבין את הדיסוננס הזה. ובסוף אני פונה אלינו על האזרחים ואני אדבר גם אל עצמי. יש בנו כעס, הרבה כעס ובצדק. יש התקפי כעס אצלי במיוחד אחרי הלחימה, אחרי המראות, אחרי המחדלים. אסור לנו לעשות דברים מתוך שנאה וריב, וללכת למקומות שחברי הכנסת ופעילים רוצים שנלך לשם. אין לנו שנאה כלפי אף אחד, מאתאיסט ועד חרדי. אנחנו רוצים לתקן עוול בחברה, ותוך כדי להרבות אור ואהבת ישראל, ברוח הדתית לאומית, ברוח הרב קוק. תודה רבה. כשחבר הכנסת צבי סוכות, לדוגמה, מאשים שמאלני במתקפה על החוסר הלאומי כלשונו, הוא לא מכיר את הבחור השמאלני שמשרת איתי בטנק, שאני אוהב אותו והוא מלח הארץ, שבמשך שעות של שהייה בטנק בין ויכוח לוויכוח גם יצאנו להילחם קצת. הוא לא מכיר ולא רוצה להכיר את אהבת האחים שיש בינינו, כל הציבור. הוא ודומיו מהימין, מהשמאל, מהתקשורת ובכלל. אסור לנו לתת להם לנצח אותנו. איבדנו בית מקדש אחד בגלל שנאת חינם, אין לנו כוונה לאבד עוד מדינה, וזה גם הייחודיות שלנו כציבור דתי-לאומי. לכן המשימה הראשונה שלנו היא לדבר ענייני, רציונלי, ערכי, לא לפי מסרים מהחברי כנסת, גם אם הצבענו להם. גם אם חבר כנסת שאנחנו תומכים בהם, אפשר לבוא אליהם בדרישה לחוק יותר טוב. ולסיום, ולסיים בטוב, אני רוצה לאחל לכולנו שנדע לקבל אחד את השני באהבה ובטוב, כמו שאנחנו מקבלים במילואים, שנדע לעמוד על העקרונות ועל הערכים הדתיים הציוניים שלנו, ולא על בסיס רק על מה הצבענו בקלפי. שיהיה השם מצליח דרכנו, דרך חיילינו, דרך נשותינו העייפות ומשפחותינו המתגעגעות, לעתיד שבו כל החברה לוקחת חלק ותומכת. לעתיד טוב יותר. תודה רבה.